בשלב ב' שלב ב' זה היה שלב א', עד לפה שלב א', מה? שלב ב', נתבונן במטריצה שקיבלנו. מה? אמר כל עד עכשיו, כל התהליך עד עכשיו היה שלב א'. למה? תכף תראי למה אני צריך את זה. עד לפה, עד לפה, כל התהליך שעשינו כולל שלושה מקרים, זה שלב א'. לא, לא, עוד פעם. שלב ראשון הכיל את מקרה א', ב', ג'. בסוף השלב הראשון, בסוף השלב זה, קיבלנו את המטריצה הזאת. עד לפה היה שלב ראשון. עכשיו אני מסתכל במטריצה שקיבלנו. מה עשיתי עכשיו? את יתר השורות, את אחרי שעברת את המדרגה הראשונה, כן? אחרי שעברת את המדרגה הראשונה, אני מוחק שורה אחת, מוחק את J אחת העמודות הראשונות, ומסתכל על מה שנשאר לי. מה שנשאר לי, אני קורא לזה B. נקרא מטריצה B, מתקבלת. מהמטריצה שקיבלנו על ידי מחיקת שורה ראשונה ומחיקת J1 העמודות הראשונות. זו מטריצה B. זו המטריצה הזאת. מה? התעלמות, תקרא לזה התעלמות. מה אני אעשה עכשיו? אני מזכיר לך, אתה יודע מה? אני אקח דוגמה, כדי להזכיר לך את זה. דוגמה. אתם לא צריכים לכתוב את זה, כי כתובה לכם במחברת, יותר טוב. יהיה לכם 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 5, 6, 15-25. כן? צעד ראשון היה לאפס את ה-4 וה-7. אז עשיתי 1-0-0, 2-3, מינוס 3, מינוס 6, מינוס 6, מינוס 11, 6, מינוס 9, מינוס 17. בסדר? זה אתה זוכר? יופי. זה עכשיו, תסתכל, זה שעשינו את זה, זה השלב הראשון של ההוכחה. זה שלב ראשון. עכשיו אני אומר, הדבר הזה הוא בי של התחלת השלב השני. הוא בי. כן? זה בי של השלב השני. רגע, שנייה. בסדר, עד לפה ברור מה עשיתי? עד לפה ברור מה עשיתי בהוכחה התיאורטית עכשיו? עד לפה? עכשיו אני אומר, מה אני עושה על בי? אני מבצע על בי את השלב הראשון. נכון? לא, אבל עכשיו אני הולך לבי ומבצע על בי את השלב הראשון. בדיוק, כן, ואז מאפסים את המינוס 6. כי זה כללי. הסיבוך הוא כזה, כי זה הוכחה כללית. זה הוכחה כללית שמשתנו. כן. אוקיי. עכשיו, עבור המטריצה B,
עבור עבור המטריצה B נבצע עכשיו נבצע את השלב הראשון. מה נקבל? מה נקבל? בואו נראה, נקבל עמודות אפסים. זה היה מהחלק הראשון, A1, J1, טאג. עכשיו, בתוך B, עכשיו, בתוך B, מה יש לנו בתוך B? שוב יש לנו עמודות אפסים בהתחלה. ואחרי זה יהיה לנו פה A2J2, נכון? כמו שהיה לנו פה A1J1. עכשיו יהיה לנו פה A2J2, מתחתיו אפסים, ומימינו לא מעניין אותי, נכון? כי כמו שפה היה יכול להיות אפסים, גם פה יכול להיות אפסים, אני לא יודע. המצב הכללי הוא שיכולות להיות אפסים. מה עכשיו נעשה? מה שנשאר פה נקרא לו C. נקרא לו C. ועכשיו על C נבצע את אותו תהליך. נכון? נבצע על C את אותו התהליך. את אותו התהליך. וכן הלאה. מתי נעצור? בוא נראה, מתי נעצור? יש לנו שני מקרים. עצירת התהליך הזה תתבצע באחד משני מקרים. התהליך ייעצר באחד משני המקרים הבאים. אחד, כאשר תת המטריצה תהיה כולה אפסים, ואז אין לי מה לעשות יותר, בתת המטריצה יהיו רק אפסים, ואז אין מה לדרג. שתיים, בתת המטריצה תהיה שורה אחת בלבד. זאת אומרת, אם אין לי שורה אחת, אין לי מה לדרג. נכון? זה לא, אתה מסתכל בלי התוצאות כרגע. זה בכלל לא מעניין לך מה קורה בתוצאות בשלב הזה. מה? שום דבר, אתה משאיר, זהו. כן. אין לך מה להמשיך, אין לך מה לדרג מטריצת אפסים. אם מדורג, מטריצת אפסים מדורגת. אוקיי. עכשיו ככה. נשים לב שבתהליך הזה השתמשנו רק בפעולות שורה אלמנטריות. נשים לב שבתהליך השתמשנו רק בפעולות שורה אלמנטריות, זה דבר ראשון, נכון? דבר שני, נשים לב שהתהליך שעשינו הוא תהליך סופי. שתהליך זה הוא תהליך סופי. למה? למה הוא תהליך סופי? כי בכל מעבר לתת מטריצה אני מוריד שורה. אז לכל היותר אני אבצע את שלב אחד מספר השורות פחות אחד. זאת אומרת, נסביקי, בכל ירידה, בכל מעבר לתת מטריצה
אנו מורידים שורה, ולכן השלב הראשון יתבצע לכל היותר לכל היותר n מינוס 1 פעמים, כאשר n הוא מספר שורות המטריצה. התבצע לכל היותר. והערה אחרונה בהקשר הזה, ברור לנו שמה שאנחנו מקבלים זה צורה מדורגת. הרי כל התהליך הזה בדיוק נותן לנו את המדרגות שרצינו. המטריצה המתקבלת מתהליך זה, זה מקיימת את התנאים של מטריצה מדורגת. מה? לא הבנתי, אין פחות אחד. כי לכל היותר, אני אומר, אתה יורד עוד שלב, ועוד שלב, ועוד שלב. אחרי הרבה אתה תישאר עם שורה אחת, וזהו. נכון? נגיד לך חמש שורות, תצאית פעם אחת, פעם שנייה, פעם שנייה, פעם רביעית, פעם חמישית אתה עם שורה אחת. לכן זה אין פחות אחד. זה נותן לנו את מה? זה נותן לנו את ההוכחה בצורה כללית של תהליך הדירוג. וזה בעצם מבטיח לנו שכל מטריצה אני אוכל להגיע לצורה מדורגת על ידי סדרה הסופית של פעולות שורה אלמנטריות. ולכן בעצם שיטת החילוץ של גאוס נותנת לי שיטה לפתרון, שיטה ברורה לפתרון. מה אני אעשה? דבר ראשון, אני מבצע את הדירוג. אחרי הדירוג אני פועל לפי השלושה מקרים שטיפה את זה דיברנו עליהם בתחילת השעה הראשונה היום. נכון?